דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין אשר היה דבר אדוני אליו בימי יאשיהו בן עמון מלך יהודה בשלוש עשרה שנה למולכו ויהי בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה עד תום השתי עשרה שנה לצדקיהו בן יאשיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי דבר אדוני אלי לאמר בטרם עץ בבטן ידעתי חם ופתה הרם תצא מרחם הקדשתיך נביא לגויים נתתיך ואומר אהה אדוני אלוהים הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי ויאמר אדוני אלי אל תאמר נער אנוכי כי על כל אשר אשלחך תלך ואת כל אשר רצה תדבר. אל תירא מפניהם כי תכענים להצילך נאום אדוני וישלח אדוני את ידו ויגע על פי ויאמר אדוני אלי הנה נתתי דברי בפיך ראם הפקדתי חם היום הזה על הגויים ועל הממלכות לנטוש ולנטוץ ולהאביד ולהרוס לבנות ולנטוע. ויהי דבר אדוני אליי לאמור מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מה כן לשקד אני רואה. ויאמר אדוני אלי היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו. דבר אדוני אלי שנית לאמר, מה אתה רואה? ואומר sirna fu ufanav mi peneza Payomeradona pa yo dona elai MI TSAFONTI pataharam al koreyosabem ha kim hineyikone לכל משפחות ממלכות צפונה נאום אדוני, ובאו בנתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים ועל כל חומותיה סביב ועל כל ערי יהודה ודיברתי משפטי אותם על כל רעתם, אשר עזבוני, והתקטרו לאלוהים אחרים, והשתחוו למעשה ידיהם. ואתה תזור מותניך, וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי עצבקה. אל תחת מפניהם, פן אחיתך לפניהם. פני! הנה, נתתיך היום, לעיר מבצר, ולעמוד ברזל, ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה, לשריה, לכוהניהם, ולעם הארץ. ונלחמו אליך, ולא יאכלו לך, קיתך אני. נאום ה' להצילך, וידבר ה' אלי לאמר, הלוך וקראת. Be'oznei Yerushalayim lemor. Ko amar Adonai, Zacharti lach chesed Ahabat ke'lulotayich, Lechtekh acharayi ba'midbar, lo lozeruah. Kodesh Israel, Adonai, leshit tevuato koloch elavi eshamu tabó tavo alehem neum Adonai koalenu Adonai teva ochemo kedosh Israel.